שלום לכולם, אני רוצה להראות לכם משחק ממש מגניב שקוראים לו PVZ2. הוא מתחיל. שנייה. סליחה שזה מתעכב, כי יש לי אייפון פשוט מעצבן. שנייה, נעמיך קצת. סליחה שזה מתעכב, פשוט יש לי אייפון ממש מעצבן והוא איתי. אז אני משחקת עם השם שלי. אוקיי. אז יש פה עולמות. יש עולמות שאני מנסה להשיג בהם אנשים. אז פה אני אנסה להשיג. בסרטון הבא אני אראה לכם איך אני מנסה להשיג. טוב, אז ביי.